החיזבאללה חשבו שהם כבר יכולים ללקק את הפצעים אחרי מתקפת הביפרים אתמול. הם טעו. היום שוב שרשרת פיצוצים היסטוריים, כמו זאת שהדהימה את המשתתפים בהלוויה של אחד המחוסלים מאתמול. בן של בכיר בחיזבאללה. ההלוויה הסתיימה עם נפגעים רבים. אתמול היו אלה ביפרים, והיום דווח על מכשירי קשר מתפוצצים. היום הגיעו דיווחים על עוד מאות נפגעים, בהם הרוגים. דיווחה אדירה בשורות חיזבאללה, לאחר ההשפלה שנחל אתמול ארגון הטרור, כשהנפגעים מהיום מצטרפים לעוד כ-4,000 נפגעים, שעליהם דווח אתמול. ובחזרה אחורה ליממה שעברה לבנון, שלא הצליחה להקל את מתקפת הביפרים המתפוצצים. הלם, תדמה ובלבול. מבוכה אדירה בשורות חיזבאללה לאחר ההשפלה שנחל אתמול ארגון הטרור במתקפת הביפרים המתפוצצים, כשהערכות עכשיו הן של כ-4,000 נפגעים באירוע. פציעות קשות אצל מחבלי חיזבאללה, דווח כי בסביבות 500 מהם התעברו כתוצאה מהפיצוצים. בלבנון מתקשים להקל את מה שקרה אתמול. זמן קצר לאחר מתקפת הפיצוצים, יצא שר התקשורת הלבנוני לדבר עם עיתונאים. נראה נבוך מאוד, לא בטוח שהיה לו מה להגיד. בקבוצות הוואטסאפ נשלחו הודעות בעולות. הופצו קריאות להגיע לתרום דם לשיעים של חיזבאללה ולהניח בצד את הוויכוחים העדתיים. המתקפה אמש חדרה ללב הפועם של ארגון הטרור. חבר הפרלמנט הלבנוני מטעם חיזבאללה, עלי עמר, איבד את בנו המחבל באירוע. מהדי ולדי אלתחק ברקב השוהדה. כמובן שראש ממשלת לבנון, נג'יב מיקאטי, הגיע לנחם. בכל זאת, חיזבאללה היא כוח פוליטי משמעותי, והוא חייב להחניף להם. גם עלי חמיה, שר התחבורה הלבנוני, מטעם חיזבאללה, נכח באירוע ונראה עייף ומובס. עוד הגיבו לאירוע ווליד ג'ון בלט, מנהיג הדרוזים בלבנון, שלא ידוע כאוהב ישראל גדול. אינה סירה טוויל ג'דן מעל הדור ישראלי. ואל חרב מפתוח. ג'וברן בסיל הוא ראש מפלגת הזרם הפטריוטי החופשי, שקרתה ברית פוליטית עם חיזבאללה, למרות שהיא מפלגה נוצרית. על אף הברית, השמיע בסיל האחרונה הסתייגויות מחיזבאללה, ועדיין הוא הביע אתמול סולידריות עם ארגון הטרור. רבים בעולם הערבי והאיסלאמי הביעו סולידריות לאחר האירוע. ירדן הייתה אחת ממדינות ערב שהעבירו משלוחי סיוע רפואי ללבנון. איראן, הפטרונית של נסראללה, לא יכלה להישאר אדישה, ושר החוץ האיראני כתב בחשבון ה-X שלו, בשיחת טלפון עם שר החוץ של לבנון, גיניתי בנחרצות את הטרור הישראלי, הבאתי הזדהות עם הקורבנות, והודעתי על נכונותה של ארצי לספק את כל סוגי הסיוע. נסראללה היה מודע היטב לסכנה שיכולים להוות מכשירים ניידים. הוא דיבר על הסכנה שיש במכשירי טלפון ניידים. אולי בגלל זה נרכשו במקומם ביפרים, אבל שביפרים התפוצצו, נראה שלזה אפילו נסראללה לא ציפה. כן, נסראללה מובס, מוכה ומושפל. לא חסרים אנשים ששונאים את חיזבאללה בעולם הערבי, ומאתמול בערב הם חוגגים את האירוע. רב הנסתר על הגלול, וישראל לא לקחה אחריות על האירועים. עדיין, חיזבאללה ותומכיו מפנים אליה אצבע מאשימה. בכל אופן, בישראל, בלבנון ובעולם הערבי, רבים שמחים לראות במפלה של ארגון הטרור שמסכן את כל האזור.